תחייך רגע. תחייך רגע. זה עצוב. תחייך רגע, יוסי. זה שלך נפגע, מצלמת וידאו. מה, אתה בוכה? מה יש לך? מה, אתה בוכה? תחייך רגע. יוסי, תחייך. תחייך, יוסי. וואי, כולי צרוד. איזה יצור אתה, מה זה? מפחיד. זה מצח, מה זה? כמו של יהושע סטולוביץ'. איחוי. יש לך פה מצח כמו ש... תעשה איחוי? יש לך פה מצח כמו... מה? ראית סרט איחוי? לא. מה זה מגעיל? מה יש שם? הנה יצור כזה. מה יש לעשות איתו? ככה, הנה בדיוק כמוני. איך? עם ראש כזה גנן. אוי, בלעי. פרופסור. אתה רואה? כן. וואו. תבלע אותי וזהו. אפשר להכניס... לא, זה הופך את המצלמה. מה, אתה נראה פה כמו גרוזיני. כמו קווקזי אתה נראה פה. בלעד, מה זה? חייך. אתה מצלם? תראה לי אחי, אתה משאיר את התמונות? כן. טוב שאתה חי שאני מצלם, אני מצלם כבר שעה. איך אתה נראה פה? כמו יהודה לוי. יהודה לוי זה ככה. איזה שם. וואי, אני צחק על עצמי. איך לא נהיה? כמו חתול, נכון? כמו מניאק. כמו איזה אונס גרוזיני. פליז. מה פליז? אתה מנסה לחכות חתול יא מגע. כן, אני מנסה עם העיניים ככה. איך אתה נראה? הגבות שלי זה ככה. איך? חלבה. יוסי מצחיק. כן, תשים לב לגבות ואל תגיד כלום. נו. איך אתה נראה? יוסי מצחיק. וידאו אתה מצלם? כן. הראש שלי נעלם. אין שקוף. זה קטלני?